באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. שלום, שמי גיא, אני מתחום הצבע, והיום אני רוצה לתת לכם טיפים לגבי בחירה גוון של צבע, סוגי צבע ואיך מיישמים צבע על קיר ותקרה. סוג הראשון של הצבע זה צבע פוליסי, זה צבע נושם, זה צבע שמיועד לצביעה של תקרה, ובדרך כלל לא מגוונים אותו, למרות שניתן לגוון אותו גם בגוון של הצבע של הקיר, פשוט בדרך כלל תקרה עושים בצבע לבן. סוג צבע שני זה צבע סופר קריר, זה צבע אקרילי רחיץ, זה צבע שאם הקיר מתלכלך אפשר לנקות אותו. שתי סוגי הצבעים מדללים את זה בדלי שחור, 25% מים, 75% צבע, לוקחים כל מקל פשוט שיש בבית, מכניסים את המקל לתוך הדלי, מערבבים טוב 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 במשך 5-10 דקות, שופכים במגש וצובעים. לגבי בחירה של צבע, אני אדבר על מניפות של טמבור, יש מניפה אחת חדשה, שזה נקרא לגעת בצבע. כל גוון במניפה הוא מתחיל, כל דף במניפה מתחיל בגוון מאוד בהיר והופך לאט לאט לגוון מאוד כהה. אני אישית ממליץ על בחירה של צבע לכל הבית או לבן או צבע מאוד מאוד בהיר, ואפשר לשלב את זה עם קיר אחד או בסלון או בפינת אוכל בצבע יותר כהה. המניפה השנייה זה המניפה הישנה של טמבור, גוונים פחות מבוקשים להיום, גם אותו דבר, מתחיל מבהיר, הופך לקיר. לסיכום, יש לנו שתי סוגים של צבע, צבע אחד זה צבע לתקרה שזה צבע נושם, שזה נקרא פוליסיד, הצבע השני זה צבע לקירות שזה צבע אקרילי שאפשר לנקות אותו, הוא רחיץ, זה נקרא סופר קריל. גוונים, יש שתי סוגים של מניפה, בכל מניפה בכל דף זה מתחיל מצבע מאוד בהיר ולאט לאט הופך לצבע מאוד כהה. מומלץ לבחור גוונים בהירים.